כדרכו בקודש, כן. שאול מן תהילים, מתוך ספר תהילים, פרק עין זין עמוד י"ד, פסוק י"ד, בקודש דרכך, בשינוי משמעות, כמנהגו תמיד, כדרך שהוא נהג מימים ימימה, בייחוד בלשון סגי נהור, ובנעימה של הלצה ולגלוג. פלוני התנפל עליו, כדרכו בקודש, בחרפות ובגידופים. So ליגלוג is kind of mocking. It's a mocking. It's more. חרפות זה גוליאטי. זאת אומרת, זה הרבה יותר גרוע. זה כאילו לקלל, גם לקלל וגם לגדף וגם לצחוק. It's not a good thing. Certainly not. Oh my goodness, זה טוב שאת חיפשת את זה, because הבן אדם שכתב את זה, כן. לא נראה לי שזה היה הרעיון שלו. להפך. מה הוא כתב? הוא כתב משהו חיובי, רות כדרכה בקודש. You know what I mean? כן. היום זה קיבל משמעות כפולה. I see, I see, אבל במקור זה בכלל לא. במקור, מבחינה רעיונית, כן. זה דווקא לא חיובי. Which זה is... מה שהוא אומר כאן. כן. הוא זה אבן שושן. זה אבן שושן. שושן. הוא כותב זה שושן. אבן שושן. שושנה. זה אבן שושן. אוקיי, okay, I said שושן, כאילו בעיר שושן. לא, לא, לא. זה שושן, אוקיי. כל, אוקיי. עכשיו, יכול להיות כמו שהרבה מילים. כן. למשל, תקחי עכשיו את הביטוי החדש. Yeah. נו, איך אני מבטאים את זה? חבל על הזמן. Oh, right, right. ממש חבל על הזמן. חבל על הזמן, כן. קיבל ביטוי. כן. תמיד זה היה ביטוי שלילי. Oh, now it's a great thing. It's amazing. איזה מעניין. אז יכול להיות שגם כדרכו בקודש מקבל עכשיו את הקונוטציה השנייה. איך, אם את משתמשת בזה, איזה קונוטציה בראש שלך? לפני שקראנו את הפסקה. אני חושבת שאם הייתי משתמשת בביטוי הזה, הייתי משתמשת בקונוטציה חיובית. כמו שהידיד שלי. מה זה הידיד? הייתי חושבת בקונוטציה חיובית. מה זה מעניין? עכשיו צריך לבדוק מילונים חדשים. איזה מילון חדש? אני לא יודעת. הבנתי. זה הבסיס שלך. זה המילון שלך, נכון? זה המילון שלי. את חוזרת הנה. אני תמיד חוזרת לך. הנה. עכשיו. האקדמיה, לשון... צריך לשאול אולי באקדמיה. נורא מעניין. אולי לשאול אותם שאלה. כן. כדרכו בקודש. נכון. כי אבן שושן וכאילו שלילי. נכון. האם יש לזה גם קונוטציה? כן, ובכלל משתמשים בזה במובן המקורי. כן. הרי יש לנו ציטוט. הציטוט הוא שינוי המשמעות. שאול מתאים בקודש דרכך. ובשינוי המשמעות כמנהגו תמיד. כדרך שהוא נהג מימים ימימה. ובלשון סגי נהור. What סגי נהור? You know, סגי נהור אומרים על בן אדם שלא... סגי נהור, הפירוש המילה מלא אור. סגין is מלא? לא, סגי נהור. Oh, it's one word. שלא רוצים להגיד על בן אדם... זה מילה בדבר המציאות. שלא רוצים להגיד על בן אדם שהוא עיוור. I see. אז אומרים הוא סגי נהור. זאת אומרת... זה בדיוק ההפך. סגי נהור זה אור. Right. מלא, כאילו מלא אור
ואז מישהו, את לא רוצה להגיד על בן אדם הזה, זאת אומרת, הבן אדם הזה הוא סגי נהור. הבנת. שהוא לא רואה. כן, כן, כן. זה הפירוש שלנו. אהה. אוף, שיום.